יש נוציר שרוצה לקעקע את הסדר הקיים. רוסיה, סין, איראן וצפון קוריאה, כולן מתנגדות לברית המערב וארצות הברית, כלומר לברית נאטו. כולן מנסות לחרסם בסדר האמריקאי שקיים מאז 1945, ולכן צריך מאוד לחשוש. העולם המסובך שיצרנו לכל צעד, לכל החלטה, עלולות להיות השלכות כבדות. ארבע מדינות, סין, רוסיה, איראן וקוריאה הצפונית, שעברו כולן תהליכי בידוד, נידוי ועיצומים, מצאו נחמה אחת בזרועות השנייה, ומגבשות מתחת לאף שלנו ציר רשע חדש. כל סדר בינלאומי שיש לך, בעיקר סדר בינלאומי שמעצמה אחת שולטת בו, יש לך את הדחויים שרוצים לשנות את הסדר העולמי הזה, קוראים לזה מדעי המדינה כוחות רוויזיוניסטיים, ורוצים לחבור ביחד כדי שיהיה להם יותר עוצמה מול המעצמה השלטת. זה עניין שהוא כמעט מבני. החודש התקיים תרגיל צבאי לא שגרתי. חיילים סינים ורוסים משחקים במלחמה על אדמת בלרוס, במרחק יריקה מהגבול עם פולין, מדינת נאטו. מה לסין ולבלרוס אתם שואלים? התשובה פשוטה. זה היה מסר ברור לברית הצפון אטלנטית. יש לנו ברית משלנו והיא נפרסת ממזרח עד מערב. The Chinese exercise together with the Belarusian forces in Belarus is part of a pattern. It just confirms how authoritarian regimes are aligning more and more and also how China is coming closer to NATO in Europe, in Africa, in the Arctic and elsewhere. בשעה שרוסיה נלחמת וחבולה, אפשר להכתיר את סין כמדינה החזקה בציר ההתנגדות החדש, אם להגדירו בסלחנות. על התפשטותה והשפעתה הגוברת בעולם דובר רבות, אבל שלא תטעו, שאיפות ההתעצמות שלה הן לא רק כלכליות. They continue to be more aggressive in a variety of areas. They've expanded their military capability. Their verbalization is more aggressive and their actions are more aggressive and they've now accelerated to dangerous. הסינים באים ואומרים רגע אחד. אנחנו עברנו 100 שנות השפלה. אתם אומרים אנחנו אגרסיביים? סליחה. האם יש צי וחיילים סינים באמריקה הלטינית או יש צי וחיילים אמריקנים בערך בכל נקודה בעולם? אתם פולשים אלינו, ועכשיו, כשאנחנו עושים עשירית ממה שאתם עשיתם, סליחה, ממי למדנו את זה? למדנו את זה מכם, מהמערב. כבר כמה שנים שתקציב הביטחון צומח בהתמדה בכל שנה. לצי העצום שלה נוספה לפני כחודשיים, נושאת מטוסים שלישית והגדולה ביותר. כמאמר הקלישאה הימית, מעולם לא נוצח העם ששלט בים. כשמעל מרחף כל העת, איום הפלישה לטיואן. טייוואן מייצרת ליותר מ-90% מהשבבים המתקדמים ביותר בעולם. ואם סין משתלטת עליהם, יש לה קיצור דרך דרמטי בכל המרוץ לבינה המלאכותית, לחלל, לרפואה, לרובוטיקה. כלומר, השתלטות סינית על טייוואן מקצרת בהרבה את הדרך שלה לשוויון עם ארצות הברית ובעצם להשיג את ארצות הברית. סין משקיעה לא רק באמצעי לחימה, גם בהידוק יחסיה עם בנות בריתה. ולכך יש השפעה גם עלינו. את הנפט היא קונה מאיראן בכמויות גדולות מבעבר, ואנחנו יודעים בדיוק לאן איראן מנתבת את כספיה. הברית הסינו-איראנית היא ברית חדשה יחסית. איראן היא המרוויחה העיקרית מהברית הזאת. הטכנולוגיות והמכשור ואפילו הנשק הסיני שבו משתמשות חלק מהמיליציות השיעיות היום. ואגב, מסתבר שחלק מהנשקים שהיו ברשותם של חמאס ונמצאים כרגע ברשותם של חמאס הם בעצם נשקים סינים. שיט, שיט, שיט! עם החותים, סין סגרה הסכם חסינות מפני תקיפות בתמורה להתעלמות ממעלליהם בים האדום. ועכשיו מתברר, משמשת גם כבורר בין חמאס לפתח. בכל הכבוד לחמאס ולאיראנים, בת בריתה החשובה ביותר של סין היא רוסיה. לא מכבר ציינו שתי המעצמות 75 שנים ליחסיהן. ועכשיו הקשר חם וחזק מאי פעם.
המנהיגים שי ופוטין שברו כנראה סי גינס כשנפגשו כבר 43 פעמים. באחת הפגישות הכינו פנקייקים. האמת היא שרוסיה זקוקה נואשות לסין כדי להישאר עם הראש מעל הבוץ האוקראיני. היא קונה ממנה כטב"מים ומנועי סילון, מוכרת לה גז ונפט, ובכך מנטרלת את הסנקציות של המערב. שיתוף הפעולה הזה מגיע גם מעבר לאטמוספירה. היום הרוסים והסינים, יחד אגב עם האיראנים, חותמים על תוכנית חלל חדשה שתאפשר ריבוי לוויינים שכן ייתנו איזושהי גישה גם למדינות בעייתיות כמו תימן, ספציפית המיליציה החות'ית בתימן. זה ייתן להם הרבה יותר אפשרויות לייצר טרור לא רק אזורי אלא גם בינלאומי. בכל הקשור לחזית הרוסית מול האיחוד האירופי ונאטו, שימו לב לקטע הבא ששודר החודש במהדורת החדשות של ערוץ הטלוויזיה הממלכתי, רוסיה 1. Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. בתגובה לתוכנית האמריקנית לפרוס טילים חדישים בגרמניה, המגיש יבגני פופוב הדגים כמה פשוט לתקוף את בירות נאטו. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет. למרות שהם שקועים באוקראינה, הרוסים מגבירים את נוכחותם והשפעתם באפריקה. תומכים במשטרים בתמורה לנאמנות ומסייעים לכוחות אופוזיציה לתפוס את השלטון בהפיכות צבאיות. ותהיו בטוחים שיש להם סיבה טובה לבחוש ביבשת השחורה. אנחנו נראה יותר ויותר מאבקים על משאבים נדירים, בעיקר מחצבים נדירים, על אזורים קריטיים אסטרטגיים שהמערב יוצא מהם. כל מדינה כזאת הופכת להיות בסיס בדרך אל המדינה הבאה. הקליינטים האפריקאים למיניהם, מה שהכי מעניין אותם זה נאמנות. הם רוצים פטרון שלא ינטוש אותם. ולארצות הברית יש מוניטין מאוד מפוקפק בעניין הזה. היא נטשה את מובארק, היא נטשה את השעה האיראני, ואז אולי שווה יותר לכרות ברית עם מישהו כמו פוטין, שעם כל רשעותו ובוגדנותו, אם אתה נאמן לו להשקפתו, הוא יקיים את הברית איתך, הוא תמך באסד בזמנים הכי קשים שלו והציל אותו. אם להתמקד במזרח התיכון, מה שצריך להטריד אותנו במיוחד הוא הידוק היחסים בין מוסקבה לטהרן. כמו סין, גם איראן מספקת לרוסיה טילים בליסטיים, כטב"מים ותחמושת בשביל המלחמה באוקראינה, ומקבלת בתמורה סיוע בטכנולוגיות גרעין, מטוסי קרב ומערכות טילים. כך למעשה המלחמה באוקראינה מממנת באופן עקיף טרור נגד ישראל. למעשה רוסיה מייצבת את עצמה פה וממצבת את עצמה פה כמעצמה העיקרית שמשפיעה, שיש לה עניין רב בלהפוך את הזירה המזרח תיכונית לזירה החדשה שבה היא למעשה מובילה את המלחמה הקרה הנוספת שלה מול ארצות הברית. ואנחנו נתקענו באמצע. ולא שכחנו את החברה המצורעת והמנודה ביותר בציר הזה. חודש שעבר הגיע פוטין לביקור ראשון של מנהיג רוסי בקוריאה הצפונית מזה 24 שנים. האווירה הנוכחית מהווה מצע מושלם להידוק היחסים בין המדינות שניצלו את המעמד המכובד לחתום על אמנת הגנה צבאית. פיונגיאנג תרמה גם היא את חלקה לזוועות באוקראינה כשסיפקה לפוטין יותר ממיליון פגזי ארטילריה עם קצת טילים בצד, והתמורה מטרידה מאוד. קוריאה הצפונית חתמה עכשיו על הסכמים עם רוסיה שמאפשרים לפי הדיווחים העברת טכנולוגיה רוסית להרכבת ראשי חץ גרעיניים על טילים. ההרכבה זה לא איקאה, זה לא הברגה עם חיזוק, עם המפתח. אם זה מצליח, אז קוריאה הצפונית יש טיל שיכול להגיע למערב ארצות הברית. באותו רגע כל המשוואה משתנה. ביטול הסכם הגרעין עם איראן, מלחמת הסחר עם סין, העיצומים על רוסיה והבידוד של קוריאה הצפונית. כולם צעדים מוצדקים ומתבקשים. אבל האם הם היו גם יעילים? ארבע המדינות האלה חברו יחדיו ומקיימות עולם צבאי וכלכלי משלהן, עם שאיפות גדולות ושותפות כמו בלרוס, ברזיל, דרום אפריקה, ומי יודע לאן יפנו הודו וטורקיה בעתיד. אפשר לומר שמדיניות הסנקציות המוצדקת
נכשלה? אני חושב שסנקציות באופן כללי הם כלי שהוא מאוד לא יעיל, גם המחקר מראה את זה באופן מאוד מאוד ברור. כלכלות הם יצורים סתגלטניים. הן לא מתמוטטות שמגבילים אותן, בדרך כלל מוצאות דרכים אחרות להשיג את אותן הסחורות. גם סנקציות נוטות לחזק משטרים, מכיוון שכשיש פחות סחורות, אז המשטר בדרך כלל הוא מי שמחלק את מה שיש. אז יש לו יותר כוח על האוכלוסייה ולא פחות. אם רוצים בכל זאת לשאוב מעט אופטימיות, אפשר למצוא אותה, תאמינו או לא, באינטרסים הסיניים. במלחמה הקרה הקודמת, לא היה למעשה מגע בין הצדדים. היה מסך הברזל, פשוטו כמשמעו. לא היו השקעות אמריקניות בגוש הסובייטי, ובוודאי לא היו השקעות סובייטיות או סיניות במערב. היום אנחנו במקום אחר. בעיקר סין וארצות הברית, הכלכלות שלהן לפוטות זו בזו, הן או יעמדו יחד או ייפלו יחד. סין רוצה יציבות, סין רוצה סגסוג, סין רוצה מבחינתה את ששלה. בינתיים נמשיך לחיות בעולם שבו פיראטים משתלטים על נתיבי שייט, ארגוני טרור מסגסגים ומדינות פולשות לשכנותיהן. הפיכות צבאיות, גלי הגירה, עוני, מלחמות, מטיוואן, דרך עזה ועד אוקראינה. ייתכן שמה שצריך להטריד אותנו באשר לעתיד הוא דווקא העבר. מלחמת העולם השנייה לא התחילה בספטמבר 1939. המלחמה הזאת הופכת למלחמת עולם רק שברית המועצות ויפן נכנסות אליה. הסכסוכים האזוריים השונים שהיו בעולם קודם מתלכדים למלחמה אחת גדולה. יש לנו שלושה סכסוכים אזוריים גדולים היום בעולם. מכיוון שהמעצמות, באופן ספציפי ארצות הברית, מעורבות בכל שלושת הסכסוכים האלה, אנחנו הרבה יותר קרובים למלחמת עולם מאשר אנחנו חושבים.